שלך, אתה יכול להגיד, היא לא עושה את זה בשבילה, כי זה יד אחרת. לא, אבל זה בשבילה, אתה מבין? כאילו, אם אני חווה שאני אחד איתך, אני בעצם מרפא את עצמי בעיקרון. הפרספקטיבה מסוימת זה אחד, זה לא משנה, הכל בסדר. הפרספקטיבה אחרת, אני עכשיו, כשאני מדבר איתך, מרפא אותך במרכאות, אני בעצם מרפא את הגוף של עצמי. של עצמי, זה חלק מזה אני, זה אני, ויש כל מיני חלקים שזה, צריך לתמרים. הבנו? עכשיו לא, אבל אני אוסיף לכם עוד משפט אבל, אבל כשבן אדם נגיד נותן לי משהו, אז הרבה אנשים עד כאן לא מוכנים לתת, אבל מה הוא לא קולט? הוא לא קולט שהוא נותן לדוקטור כסף כדי שיוכל לרפא אותו. את זה הוא לא קולט. כשאתה נותן לי, לי במקרה, אתה יותר מקבל מאשר אני מקבל. כי מצד האמת, לי אתה לא יכול לתת. זה כמו אלוהים. אתה לא יכול להכיר לו תודה. גם אם מה שתרצה אתה לא יכול להכיר לו תודה. למה אתה לא יכול להכיר לו תודה? כי זה שלו. זה שלו. מה, לא רק שזה שלו, הוא גורם לך לעשות את זה. תגיד, כן, זה שלו, אבל נתתי לו, עזרתי לו לסחוב את זה. אתה אומר, זה שלו, נכון? אבל אני לפחות הבאתי לו את זה מהשדה לפה. לא. אלוהים, אתה לא מביא לו מהשדה לפה, כי הוא גרם לך ללכת לשדה, גרם לך לתלוש את הרזה מהקרקע ולהביא לו. אתה לא נתת שום דבר לאלוהים. נבר עבר. אלוהים בחוויה שלו, הוא מפעיל אותך. אז מה תיתן לו? איך תיתן לו? זה כמו שנגיד, הרובוט יגיד, אני נתתי לך. מה נתתי לך? אני הפעלתי אותך, אני בניתי אותך, אני גורם לך לבוא לפה. עכשיו, לכן, בעיקרון, לי לדוגמה, בצד מסוים, אי אפשר לתת. למה אי אפשר לתת? כי אני לא חסר לי. עכשיו, אם היה חסר לי, לא הייתי יכול לתת לך. מה אני מנסה לתת לך? אני מנסה לתת לך את המקום שבו לא יהיה חסר לך. עכשיו, אם הייתי חווה שחסר לי, לא הייתי יכול לתת לך את החוויה של האלוהים. כל הרעם של האלוהים שתחווה שלא חסר לך כלום. ואם הייתי חושב שחסר לי משהו, אז לא הייתי יכול לתת לך את החוויה של לחוות שלא חסר לך. זאת אומרת שמצד אחד, ומי אמר שיש לי? זה שאלה אחרת, אבל בעיקרון... מה שאמרת לבצלאל להרחיק את המשאבים? משהו דומה. עכשיו, מה שאני בעצם בא להגיד, שמצד אחד, אתה לא יכול לתת לי שום דבר. אבל מצד שני, אתה, כשאתה נותן לי, אתה יותר מקבל מזה. למה? כי אתה נותן לי לתת לך. כי למרות שאני לא צריך שום דבר, אף על פי כן, יש עולם. אבל עכשיו, רגע, שנייה. מהצד שאני לא צריך שום דבר, מהצד הזה אני גם לא צריך לעזור לך. מהצד שאני לא צריך שום דבר, והכל אחד, אז אני גם לא צריך לעזור לך, מבחינתי אתה גוסס, מה אכפת לי, זה לא בעיה שלי. זאת אומרת, זה בעיה שלי וזה טוב לי, בסדר? טוב לי שהוא גוסס. אתה אומר, לא, אבל אתה אומר, לא, אני לא רוצה שיגיד שהכל אחד. אני רוצה שיהיה אכפת לו מהבעיה שלי, אני רוצה שיעזור לי. יפה. אז כשאני מזדהה עם המקום שאומר צריך לעזור לו, מאותו מקום אני גם צריך משאבים לעזור לך. אז כשאתה נותן לי, אתה בעצם נותן למישהו לעזור לך. זה לא שאתה נותן, כאילו, זה לא שאתה הולך ותורם, נגיד, צדקה למישהו, לעני ברחוב, הומלס, שלא נתן לך כלום. עוד פעם, זה נתן לך את מה שדיברנו קודם, שנותנת לך נתינה. אבל במקרה... כן, אבל אתה לא יקבל יותר. כן, אבל כשאתה נותן לי, אתה בעצם נותן לי את האופציה לעזור לך. כאילו, מצד האמת, אל תיתן לי. למה לא אכפת לי שלא תיתן לי? כי לא אכפת לי לא לתת לך. כאילו, מבחינתי אין לי בעיה, אל תיתן לי. לא, ילן, לא אתן לך. זה אומר אכפת לי. אני מבחינתי לבא שהמשיך להיות לך בעיה. אין שום בעיה, שזה אחד, גמרנו מה שאתה קורא טוב. ואתה אומר, לא, אני לא רוצה, אני רוצה שייתן לי, אני רוצה שיעזור לי. אז מהצד שלה יעזור לי, אז אין מה לעשות, יש כללי משחק. כאילו, יש חוקיות של העולם. עכשיו אני אוסיף לכם עוד משהו מסוים. אנשים... בעיקרון, יש להם מטעיה רצינית. הם בטוחים שאלוהים אמור להיראות אחרת מאשר הכוס הזאת. אעשה לכם דוגמה. מי ברא את העולם? מישהו נגיד, בסדר? אלוהים. עכשיו אתה אומר, איפה אלוהים? מי ראה אותו בכלל? איפה הוא? אני אומר לך, מי ראה אותו? הנה זה. אתה ראה את הכוס הזאת, היא ברא את העולם. אתה אומר, אז אתה ראה את היא ברא את העולם. הרי היא לא הייתה פה לפני 3 שנים. איך אתה אומר שהיא ברא את העולם? זה לא היה פה לפני 3, לפני 100 שנה זה לא היה פה. אז איך אתה יכול להגיד לי שזה שלא היה פה לפני 100 שנה, שזה בראת העולם? אין אפשרות. זאת אומרת שאתה מצפה מאלוהים להיראות בצורה אחרת. אני טוען שאפשרי המציאות הוא מחויב המציאות. זה בראת העולם. במקרה גם זה בראת העולם, כן? אבל גם זה בראת העולם. עכשיו, למה בן אדם לא מבין את זה? הוא אומר, אבל מה זאת אומרת? אבל אלוהים אמור להיראות אחרת. לא יכול להיות שאלוהים נראה בצורה.
לא יכול להיות שאלוהים שהוא אינסופי, הוא יראה בצורה סופית. כי אלוהים פירושו אינסופי, מחוץ לזמן, מחוץ למקום. אז איך אתה אומר לי שזה אלוהים? איך אתה אומר לי שזה שהוא בתוך זמן, בתוך מקום, שהוא צורה שהוא אלוהים? לא יכול להיות. אוקיי, ולכן אתה סובל. עכשיו, איך זה קשור לעניין שלנו? כי אנשים מצפים, רבי נחמן אמר, אנשים מצפים שהצדיק יראה אחרת. הם מצפים שאם הוא צדיק, כנראה שהוא צריך, לא יודע מה, נגיד הוא אמור להיראות רגוע מאוד. כן, כן, כמו נגיד, אלה נגיד ששמים את הכובעים על הראש, או נגיד מגדלים זקן. כמו שלו, סתם. כן, כן, אני אומר, בשביל הדאווין, כן, שכאילו הוא נראה, הוא לא יכול, אבל תכלס, אבל זה לא נוח לגדל זקן, זה חם. לא, אבל בשביל הדאווין, עכשיו, אבל יש גם את הדאווין האחר, שהוא כאילו נראה, זה כמו נגיד אומרים הרבנים, הוא נגיד, תראה באיזה בית צנוע הוא חי, והם כאילו... עכשיו שנייה, אבל בוא נגיד שיגידו כן, אבל הוא לא צריך מותרות. מי אתה שתחליט לצדיק איך צריך, מה הוא צריך לעשות? עכשיו, מה הכוונה? כי הבן אדם לא מסוגל להכיל בראש שלו שדבר ויפוחו זה אחד. אז הוא לא מסוגל להבין שאתה גם יכול להיות צדיק מוחלט, וגם מוזמנית להיות בצמצום. ולהגיד, אני רוצה את זה יותר מזה, ואף על פי כן אני באחד. הוא לא מסוגל לתפוס את זה, אז מה הוא אומר? הוא אומר, אם אליעד רצה למכור את הספר באתר, כנראה שהוא רצה כסף. אם הוא רצה כסף, כנראה שהוא לא משוחרר מהרצון לכסף, אז אם הוא לא משוחרר מהרצון לכסף, איך הוא יעזור לי? שזו שאלה נכונה. אבל בעיקרון, כי הוא לא מסוגל לתפוס, מאיפה זה יכול להיות? אם הוא אוכל, עכשיו מה אנשים? עכשיו אם לדוגמה נגיד אני נגיד, אם נגיד לא הייתי אוכל, הייתי נגיד פצוע, גוסס, ואז הייתי מדבר, אומרים, תראה, איזה צדיק, יש נגיד עכשיו אחד באינטרנט שיש לו סרטונים, שהוא בלי ידיים ובלי רגליים, הוא מדבר, הוא מחייך. מכירים? יש אחד שהוא בלי ידיים ובלי רגליים, עכשיו כולם וואו, תראה, הוא בלי ידיים ובלי רגליים, עכשיו זה פסיכים, עכשיו זה פסיכים, זה אנשים פסיכים, כאילו מה, ואם לא היה ידיים ורגליים, היית שומע לי יותר? כאילו מה, אני רואה את זה כאילו שאולי אתה לא בריאה. כי אנשים מצפים, אומרים, תראה איזה, איך הוא הצליח, אין קשר בכלל, גם הוא סובל בדיוק כמוך. כולם סובלים, סובל בדרך כלל, הוא סובל כמובן. יש פה זהות, נכון, יש פה איזה סוג של זהות. מה שאני בא להגיד, אבל בדמיון, אנשים מניחים שהאמת צריכה להיראות בצורה מסוימת. זאת אומרת, הם לא יכולים להבין שאין סוף הוא כוס. לא יכולים להבין. איך אתה אומר לי שאין סוף זה מצומצם? לא יכול להבין. רגע, שהאין סוף זה הכוס? כן. מה המהות של כוס? כוס פירושו סוף. הוא לא אין סוף, הוא לא... תראה, זה לא ספר. נכון. זאת אומרת שאמרתי שזה הוא סוף, הוא לא אין סוף, נכון? נכון. אבל בו זמנית אני אומר לך שזה אין סוף. שמעת פעם על אין סוף, על ההוויה שמהווה את כל המציאות, זה הנה, רצית לראות איפה זה נמצא, הנה פה, אתה יכול לגעת. הנה, תיגל, זה מהווה את כל המציאות. זה ממש זאת אומרת, אבל אם אני אומר זה צמצום. אז איך אתה אומר לי שזה מהווה את מה שקורה שם? אתה יודע מה ההוויה שמחיה את סין? זה. מה זה זה? אבל זה פה, זה לא בסין. לא יכול להבין כזה דבר. כי אם אתה אומר שזה שונה משם, איך אתה אומר שזה אחד? כי אם האחד, כאילו מצמצם את עצמו לכוס... לא, לא מצמצם! איזה מצמצם? זה האחד. תקשיב, תקשיב. לא, הוא לא מצמצם את עצמו לכוס. זה הכוס ולא הצטמצמה מעולם. זה האין סוף שהוא ברא את העולם והוא לא השתנה. זה, לפני בריאת עולם הוא היה נראה ככה וגם עכשיו הוא נראה ככה. איך יכול להיות? נכון? לא הגיוני לך. לא צמצם, לא בתוך. לא, זה כאילו... כי זה הפוך, למה אתה לא מבין את זה? כי אם הייתי אומר לך, דמיין את אלוהים שהוא שקוף, שלא רואים שום דבר, אתה אומר, אולי, הגיוני, אין סוף. אבל סוף? לא. אין עוד, זה מה, זה סוף? יכול להבין שכאילו, אלוהים זה הכל. זה גם הכוס וגם הספר. לא גם, רק זה. פה יש הכל אלוהים. זה לא מצליח כאילו, בכלל תקבל את זה. ברור, סתם קבל את זה. למה בן אדם סובל? אפילו אני רוצה לקבל את זה, אני יודע איך כאילו לתפוס את זה. איך להיכנס? עכשיו תבינו למה. למה בן אדם סובל? כי כל מה שהוא חושב עליו, אין בו שלמות. כל דבר שאתה חושב עליו, אין בו את שאר הדברים שזה לא הדבר שאתה חושב עליו. עכשיו, לכן לעולם הבן אדם לא יחווה שלמות. אלא אם כן, הוא יצליח להבין שזה מושלם. מה זאת אומרת מושלם? פירושו שזה יש בתוכו את סך כל הדברים בשלמות שאין שלמות אחריה. תקשיב, זה שולחן? זה שולחן? לא. לכן אתה לעולם לא תחווה שלמות. כי לא משנה על מה תחשוב, זה לא משהו אחר. מושלם פירושו שכל דבר שתחשוב עליו, תחווה בו את סך כל הדברים.
עכשיו, אז איך אפשר? כי אתה אומר, אתה אומר, אני מוכן לקבל את זה, שזה סך כל הדברים, אבל אז זה כבר לא כוס. אז כן, אז זה הכל. יפה, אז זה לא סך כל הדברים. אני רוצה שאתה תגיד, זה כוס, ולא קיר, ובו זמנית זה סך כל הדברים. מה שאתה רוצה, שמש, ירח, כוכבים, מה שאתה רוצה, זה פה, הנה, פה ביד שלי. איך זה יכול להיות? מה? מה זה לך? השתגעת? יכול להיות? או שאני מאוד השתגעתי, או שאני מאוד חכם, גם זה אופציה. אבל הבן אדם בשכל לא מסוגל לתפוס, אומר, רגע, אבל אלוהים, זה אינסופי. זה יותר גדול מכל המקום, זה יותר גדול מכל הזמן, וזה נמצא בתוך זמן במקום מצומצם. אז אותו שכל מביא את הבן אדם להבין שלא יכול להיות שבן אדם שמדבר איתי הוא בשכל של אלוהים. לא יכול להיות. רגע, מה זה אינסופי? האינסופי, יש איתו בעיה לסיים. יש לי איתו בעיה. שאתה אומר אינסופי. זה נושא אחר, רגע, אני רק רוצה, רגע, תקשיב, זה רק נושא אחר, אני רק רציתי להגיד שמאותו סיבה שבן אדם לא מסוגל, בסדר, אין בעיה, לכן אמרתי לו שזה לא מספיק שהוא יגיד שאלוהים זה אינסופי, הוא צריך להגיד שאלוהים הוא גם אינסופי וגם כל אחד ואחד מצמצומים, זה בדיוק מה שאמרתי לו עכשיו. מכך שבן עכשיו, למה אתה לא חווה את האלוהים? כי אתה מצפה שהאלוהים יהיה משהו אחר. משהו מיוחד. כן, אתה אומר, אני אלוהים, אבל אני לא אלוהים, אני לא הייתי פה של שום. איך אתה אומר? זה תוצאה לאמונה. כי אתה מאמין לשכל שלך שאומר לך שלא יכול להיות שזה מצומצם ואין סוף בו זמנית. ומאותו שכל יש השתלשלות שאומרת, לא יכול להיות שהוא גם רוצה גשמיות והוא גם ימכור לרוחניות. וכו' וכו', אבל מה שאתה לא מביא, בסדר, וזה ככה זה עובד העולם. אבל שתדע לך שבסופו של תהליך אתה חייב לשחרר את המקום בתוכך שמבדיל בין אין סוף לסוף. ואני אחזור לסיפור של הנתינה, כי משם התחלנו, ויש הרבה סוגים של נתינה, שבכל נתינה ונתינה זה נותן לך גם את המיידי, את המשמעות, אוקיי נניח, אבל זה גם נותן לך את המקום שבו אתה חווה פחות הזדהות עם הצורך שלך, כי אם אתה נותן למישהו מתנת הבית שלך, אתה בעצם נכנס לחווה של משחק מונופול, אתה לא משנה, זה בית שלי, אני אתן לו. אומר, לא, אבל זה לא משחק מונופול. זה לא משחק מונופול, תסבול, כי אתה לא במשחק מונופול. כי אם היית מסוגל לתת לו, אם היית מסוגל לתת לו את עצמך, אז אתה, ובאמת להיות שלם עם זה, אז אתה באמת בחוויה של משחק, אז זה כבר לא משנה לך שאין לך, כי אתה במשחק. אתה אומר, לא, אבל אם אני אתן לו, לא יהיה לי. אבל אם תיתן לו ולא יהיה לך, זאת אומרת שאתה לא באמת בטוח שזה משחק. נכון? ואף על פי כן יש שלוש דרגות. הדרגה הראשונה זה אלה שעובדים כדי שיהיה להם. הדרגה השנייה זה אלה שכל יום נותנים את כל מה שיש להם. אומר, כל מה שיש להם אני נותן לאחרים, לא צריך כמו האריה, סיים לאכול, משאיר לאחרים, מחר אני אצוד עוד פעם. ויש את הדרגה השלישית, שזה כאילו דרגה גדולה, אמר, כל יום נשאר בלי כסף, אפס יתרה בחשבון. ויש דרגה יותר גדולה, שזה של הצדיק האמיתי, שהוא עובד וחוסך, כי הוא בצמצום. הוא גם וגם בו זמנית. שזה דרגה עוד יותר גדולה. זה פספסתי אותך. רבי נחמן אומר, יש שלוש דרגות. כן. יש את אלה שעובדים במחייתם. זה הכי נמוך. בשרשרת המזון זה הכי נמוך. הוא אומלל, הוא מפחד למות.